ונחמן ויומר נחום ונחמן ויומר שימינו אותו איתים תחוכו תחוכו נח נח נחמן תיקנו בחודש שויפה וכסף יום חג היני כחוי גיסו על היא משפט אליקה יעקוי אבל פי שתכו חו ידעו גודל ימיטל על כל אחד מישראל ויחי יחס חווי לאי כשר אוי אבוי שיין אוי מסנאי מסנאי כשירו כמוי שקוצים, חייך תחייך אז עמי סכו. אפל פי חיין לב כל אודם רוי, יחייך כמו שאומר רבי עקיבן. אוי תומי אני אם יש בדויר הזה, מי שיוכל יוכיח מהים רבי עקיבא אום אבא זווס מדוירוי כל שכן בדויר הזה שלך סוף כי כשם יוכיח היינו רואי ליוכיח אז אני לא יודע שהיינו מועיל בתויכך תוי אף גם אם אבי שני אבך של אנשום אויס השוימים תוי חכתוי אף גם אם אבי שני אבך של אנשום אויס השוימים תוי חכתוי אוי כי כשם הכי החי נרוי לאי אוי חי יח אז אלוי דבבה שיין אוי מויל ותוי חכתוי אף גם אם אבי שני אבך של הנשום אויס השוימים תויכחתוי כי על ידי תויכחתוי אם יוי ראיר אולי אחרא של המעשים רואים אם ידוי סרו אויס שלו הנושים שהם אויכיחם כי על ידי תויכחתוי אם יוי ראיר אולי אחרא של המעשים רואים מידוייס רוייס של הנושים שימוי חיכם כמוי כשמין החסד דובר שיש לו ראייך שיהי לו טוב כבו זמן שיהי מזיזין אוי סוי הדובר אני מגיש נוראי אחרע אבל כשמתחיל לי יוזיז אוי סוי הדובר אז הם יעוררים אולי אחרע כמו כן הידי תכוכו של מי שיין אורוי ליועייך יח יעל ידי זה יהיה מזיזין אם יעוררים אולי אחרע אולי אחרע אוי על ידי זה כמו כן על ידי תכוכו של מי שיין אורוי להוכיח על ידי זה וזיזין מיועדנין אולי אחרם של המעשים רואים אם ידעי סרוי שלו אנושים שמוי חיכם יעל קייני מבי שלייכם יעל ידי זה ימחליש אס אנשום מוי שלוהם יעל ידעי זה אמא ווא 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 ווחליש אס אנשום אויס שלוהם אמא חליש אס אנשום אויס שלוהם ועל ידי זה נפסוק השפר מכל ואילום אויס התליים ביילי אנשום אויס כי יקאין יקאס אנשום אויים איהו ראייך יקיה ניקס אנשום אוהים איהו ראייך מוישום ילם סייני זכרנם לברוכו מן האיש מבלכין על הראייך שנאמר אנחנו מגיעים הרבה סבו מנעין שמבלכין על הראייך שנאמר כל אנשום תיאללה אלכון כל אנשום תיאללה אלכון
هزيدو بشان شوم ننس عايز هيدو بشان شوم ننس بمني يعقيف هذي يوم زه زه هو رياخ ياو كين عيدي زه همو يخيخ شي ما بيش لايخام عيدي زه نخلاش سن شومو شني ينكوسم يرياخ نال مما هايلوني يساك هاسفا ميكولو ويلو مويس ומי מילה ניסוג אנשי אשר ומכל ואלו מויס הטלים בוהם אבל כשאם יחייך לוי לא יחייך אז היד רבו אם מויס ונויסן כוח אז היד רבו אם מויס ונובו מויסן רייך טויב אם מויס ונויסן רייך טויב אם מויס ונויסן רייך טויב He moist even eyes and rayachtoy. The anishu moist. Alidet rechachtoy. Kiat chuchas vicholi eyes bimichinas. Hat chuchas shemolishe. Shechiach es Yisrael. Oh, shechiach es Yisrael al masay. Shechiach es Yisrael al masay. Uagen. Ashi alidet rechachtoy. Nusan buhem rayachtoy bimichinas. Nirdinu san reichoy anema al masay. Uagen. Uzav lenema el anusan. כמו שפרש אשי שם, כמו שאומר רבי סייני זכרנם לברוכם שבת פי חסם הבייס כי הידי התחוכו של מוישהם על מעשי וייגל הוי סיבנו סם בו אמרה יחתוב כי הידי תחוכו של מוישהם על מעשי וייגל הוי סיבנו סם בו אמרה יחתוב שמכינס מזוין אין נשמוסו כי כי הייני כסן השמו הימי אורי יחנאו כי על ידי כהל המו יחייך שהירוי הידי זה הנה אויסן, הנה אויסן רייך טויב, ויאנשו מויס. שבחינס מזון עדי נשמו סוכנאו, נחנחו נחמומון. כי יש מזון עדי נשמו סו, אם מזוהינו דגיפו. ויאל ידי מזוהינו דגיפו, נחלש מזון עדי נשמו סו. ויאל ידי מזוהינו דגיפו, נחלש מזון עדי נשמו סו. כי על ידי מזון הרגיפו על דיאני, על ידי אכילו אשתיו, על ידי זה מגדינים. אז בחינס הוא כאב דסיטרו אחרו, ובחינס איכי לחמי. הגדילו להיו כאב, כי על ידי הוא אכילו. אז חזקינו הכאבים, והורג לה, והורג לין. כי על ידי הוא אכילו נסחזקין, והכאבים, והורג לין, ובחינס דויק בחקה. דויק בחכה יהי וסישכח מנגרה דויק בחכה, דויק בחכה וסישכח מנגרה ויום עמוד כשנסגר בין חס ושולי מוקי בסתר האחרו על ידי זה נחלש חס ושולי מכינה סוכה בקדישו שמכינה סקב אנו וירס השם שבכינה סרייך היי כבנו בגירס השם שהיא בחינס רייך בבחינס בריחוי בגירס השם שמזון עדי נשמוסו ותיק לזה היא על ידי בחינס כל ותיק לזה היא על ידי בחינס כהל, כי בחינס כהל נימש כסגון ששום גדלים כל הרייך אויס והירו אויס מבחינס ונוהי הוווווווי צמי עידן יש כהל כסגון ששום גדלים כל הרייך אויס והירו אויס ובחינס הוא היועצה מיידן יאשקו היסס הגון הוא היועצה מיידן חילאי זה בחינס כהל ובחינס נוסין הוא רייס כהלם זה בחינס אס כהל חו שמעתי בגון ואירו אס כהל חו שמעתי בגון ובוון ווי יאירו
זה הקהיל משקס הגאון שאו ידעי זה גדיילים שום כל הרעי חויס אז כל חושמתי בגון ואירו זה הקהיל משקס הגאון שאו ידעי זה גדיילים שום כל הרעי חויס שמכינס אירו כנאו שזה בכינס מזון לנשמוסו כנאו וו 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 בחינה עשינו כנאו, שזה בחינה שזה בחינס מזוינו, ונשמו עשו כנאו. כי הידה היא זה הכל, נכנו בחינה עשו כאי וסיטרו אחרו. כי זה הכל בחינה עשו כל כאי יגיל יקוי. ועל כן זוכר יעקב בבחינה של ריח, בבחינה של אי ריח בני כריח סודה. הנה ביעקב היא מכניעה אוקאי וסיטר אחרו בבחינס. יהודה יאי חזז, מהקאי מהווה יסוב. זה הכל בבחינס כל המחייה חורוי, בבחינס הוריים כשויפו, כל איכוב יגה אליה מפישום, וחיילאי כי ימוי חייך. ראים קשוי וכולך וביאג אל הים, לים מפי שום. וחילאי כי המוי חייך, שלא יצא אל יוהוי חייך, אס ישראל. שלא יצא לו חייך, כי המוי חייך, שלא יצא לו חייך, אס ישראל. להגילו הם פי שום וחתו שום. יצורך לזה יהיה כויל, כדי שלא יביא שרי חום. על ידי שמאוי ריל, אבל נסיים כנאו. על כן צריך לזה הכל, כי על ידי זה היה הכל. אם הוא יוסיף בנוי סיין, אם הוא יוסיף בנוי סיין, אם הוא יוסיף בנוי סיין בו המריח טייב, כי על ידי זה היה הכל. אוי גדאי למכל הרבה ויחויס. כי על ידי זה הכל גדאי למכל הרייחויס, כי זה הכל משקר. איזה גאון וכילה היא מויסיף נויסיף בוהם ריח טוב כי זה הכל גדאי למכל הרייחוס זה הכל משקס גאון וכילה יקנה וזה אולי עם קשויף כל לאכול קשויף ודייקו כי זה הכל המשקי איזה גאון שהיא מכינס נועה ונועה יויצאים נועה יויצא מיבו ואידן היא מכינס כל הניגן של השיר יהיה והיא מכינס כל הניגן כל הניגן של השיר שיישא ליוסין כל הניגן של השיר שיישא ליוסין כשיחדאי שעשה לומוי כשיחדאי שעשה לומוי שבחינה שפושט כובל משילש מריבה שבחינה שיהיה פובו שיהיה כובו פייה משילש מריבה נהנך נחמו אנחנו מיום ובמון וזה קשוי פול ושתאי בויס פושט קופה יאיו אשו לאיש קופה לשו לאיש רוביה שהיא מכינס השיר של יוסף שהיא מכינס הכל המשקה סגון שהיא מכינס השיר של יוסין שהיא מכינס הכל המשקה יסגון שעל ידי זה הכל דייקו היא יכולה להיחייך וזה היא הוראים כשויפו כל איכו כשויפו דייקו כנאו זה היא מכינס מושכין ולוב חיית של חבר בסד הנאמר במחייך הנאמר במחייך רואי כמו שאומרים לבסיים זכרנו לברוכו תומן חוף חסה מהמוי חייך חסך ואירו לשם שמיים המוי חייך חסך ואירו עם לשם שמיים מושכנו ולאו חית של חסר שנאל המחייך ודם אחרי חוויין ימסו מחייך ודם אחרי חן ימסו כי חית של חסר זה בחינס וכי חית של חסר זה בחינס שנקלה מניש זהר שנייקלה ונייקלה שזהר
من هاسه خيت مهنيمين شال إلياني يمين من هاسه خيت مهنيمين إن خيت الغزل من هاسه نكلا ونش ساب من هاسه خيت مهنيمين شال إلياني يمين شكورين سترينس إسناغنا نيجن ויאשיר הזה של יוסיר נח נח ונחמה מיומן נסנגן הניגן ואשיר הזה של יוסיר שמיים בסנימיים נגד שיין כנגד שיין יגיד קאי יגיד קאי בוב יגיד קאי בוב בוב קאי שי בחינה שיים Pobo shake open. Oi, Shibhina, Baba, she pushed a coup with the hill like me, but I came in. She oil a kilo yayan days. Ya lady, I name in. It's not gonna share, has a shilly ussy. הלילי הנימין יסנגן השיר יאללה הנימין סנגן השיר הזה של יוסין כשאחד האיש עשן ומוי מבחינה סולם חסד יבונה שוסיס השיר פושי וחילי יאללה הנימין יסנגן השיר הזה של יוסין כשאחד האיש עשן ומוי מבחינה סולם חסד יבונה שוסיס השיר פושי וחילי וזה מבחינה סחית של חסד הנאו אני אומר במחי אחרוי, אני מכין לסחית הנאסר ואני מן הנאמר שעליהם יסנגן השיר הזה כשהיא יחיד אישו העולם מכין לסוי למחסד יבון הכנאו וזהי מושכנו להפחית של חסד זה מכין לסהם שוכו שמושכין לפושטין הסמימים כדי לנגן אליהם שיר הנאו נמצא שעל ידי כל המחייך אוי הלוי הינו יסן לך טייף מהנשום אויס אוי נען ימסו שעל ידי כל המחייך רובוי הינו יסן לך טייף מהנשום אויס כנאו נח נחמון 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 מיומון אוי ננח נחמון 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 מיומון נחמון ננח אוי נחמון מאומון אוי ננח מאומון נחמון מאומון ויחלו בוי לזה חינס כוי לנאו יאו ובו בל ידי צפילו כי כתפילו הירחמי מסכנינים כי בוי לזה לבחינס כוי לנאו יאו ידי צפילו בו כי כתפילו הירחמי מסכנינים יקר רחמים תולי בדעס כמו שכוסיב לא יוראי ולא ישחיסי בכל הקד שיהי כמו לא הורץ דיו אס השם כמיים ליום חסים כדי יוסי יגדל הדעס כדי יוסי יגדל הדעס ובוז לא יישים הזעיק ועצור יש שימזק ויחצור יש
He's Pashet Rachmuni Sayyidei Adas. Kiki Hur Rachmin Tuli Bedas. Vos lo yesh im hezit v'achzur yiz. Kis Pashet Rachmuni Sayyidei Adas. Kiki Hur Rachmin Tuli Bedas. Kis Pashet Rachmuni Sayyidei Adas. Kiki Hur Rachmin Tuli Bedas. ולפעמים כשהסתר אחרו ינקס מן הרחמונס אזי האם ממשיכים לעצמן הרחמונס ואזי נשמעת הרחמונס אצלה הנה ואפילו מעט הרחמונס שמי שהיא בבחינס אכזוריס כי על ידי שם יונקם מן הרחמונס סקלקל הרחמונס ונעשה אכזוריס ילח מי רשועים אכזורים וכן גם מעט רחמונס, אני שאצלני היא בבחינס אכזוריס, כי נזכל כלל ידי שם יוינקים, מן הרחמונס, חס ושוליים כנבה וזה בחינס, גם תמים חלצי שם, גם תמים חלצי שם, זה בבחינס אכמונס, תסיצרו אחרו, גם תמים חלצי שם, זה בבחינס אכמונס, תסיצרו אחרו, בבחינס כשוי, משקן שוין משקן, שבא נחנך נחמון זה בחינה זה הכמונס תסתר אחלו בחינס כשוין משאו אבו בקן כשקי בחינס רחמונס תקדישו בבחינה הספי הקהל שקה ייתן לכם רחמים שבחינה הספילו שישידד המערוך הויס שישינדר המרוכוי יייס ואילי שוי משקה בכינס ורחמונס תסיטרו אחרו בכינס גם תנים חוצי שם אילי זבלם עשה מילי יחזור כי אילי זה שהם יוינקים מן הוא רחמונס אילי זה גם מתו רחמונס אני שעץ מיימי נפקו מנעשה אכזוריס כנאו ביידי זה נשניס קלקל הוא רחמוניס מנעשה אכזוריס נפגם מדעס מבחינס כל הקויייס חכמוסו מסתלקס ממני ואז נקטון הדעס נפקו מדעס אוי מבחינס כל הקויייס חכמוסו מסתלקס ממני ואז נקטון הדעס מנעש מבחינס מולכים לקלפוס אז היהים יונקים חס ושוליים גם הדעס בבחינס ונוחש היו אורם אני דעס הסיטר אחרו שיון הגלגל בפילס הדעס נקדישו שנפקום על ידי אכזוריס וחס כנאו וזה בו חס ושולם טאבס ניף כי המויכים מחיץ הפיסו בפני טאבוזי כן עוד המוי ועביר אלים כי נכנס בו יריח שתי סבל כשהמויך וידע השוליים כי מגן בפני הטאבו הזויס כי השלושו מויכים בכל אחד ויחד היא בחינס בחיץ הפריסו בפני זויס לטאבו אם היה לי השלושו מויכים נמשך שלושו מיני רחמוניס כי השלושו מיני רחמוניס ובחינס מה שאומי רבי סייני זכרונם לברוכו הפוסיק ותשקוי לי אילן ניני אילן נכדי אהבה ועד קו ובוהון רחמי הוא אהבה ועולה לבין בחינה שלושה מיני רחמונס והם נמשוכן משלושה מויכים כי מויך הבאים ממויך וואו זה בחינה שולש תפילה אספיועים כי כל תפילה ותפילה הם בחינה מויך מייחוד ואלה השלושה מויכים שהם בחינה שלושה מיני רחמונס התלים בה מויך כי כתפילה ירחמים ותכנין הם כנאו וכן כשדס נפקם חס השולם כנאו וזה בו חס ושוליים תאווס ניאב כנאו ואז כשנתקום הרחמוניס וידעס אז אי אפשר נספר בבחינס רחמי מתכנינים וזה התפילה בבחינס דין וכשהתפילה בבחינס דין אז הסתרה אחרו בואי לעשה תפילו חס ושוליים כי כעניק הסתרה אחרו היא בבחינס דין שהיים הולכים לקטניס בבחינס הלקים כהיודיה וכן הם נחוזים חס ושוליים ותפילו הוזים שמכינס דין, יבוא לי לא יסו, חס ושוליים.
נחמון מיימון נחמון מיומון יום ובמוס כשעת פילו בי וכינס נהיה לא שיחי בעל כוח קודוי שיחה לספר לתפילו ובכינס תין בו פינחוס פשק כינאי המסה זימני כמו שכוסו בים ופינחוס ויפה עליי טוב של אבא סני זכרו אני לתוכו שיוסף ליבס עם כאבה ובואי נוי שוסף לילוי עם כאי נוי שוסף לילוי אם כאי נוי לבחינת תפילה ובחינת דין כי כינאי על מסעי דזמני שבחינת כי זימו בי אבוים פלילים אני שיובוין שצריכים לזה תפילה ובחינת דין שבחינת פלילים בחינת מי אמוי פנחס ויפלל כשיש פגם תאבס נבחס ושולוים שזה תפילה ובחינת דין סיטרח ולעשוי סוחס ושולוים מוסריכים בקויך גודוי שספר לתפילה ובחינת דין כמו ביש אוי מסעי זמני שייצח פיין חבס נספר לתפילה ובחינס דין כי כשזה הבעל קויין חוספר לתפילה ובחינס דין ועזה סיטר אחר לא יצא לבלוי עשו כי אם אילה סתומד התפילה שם ובחינס דין כנעל ועזה כשהיא לא יצא לבלוי עשו עשה תפילה של הבעל קויין שהיא בבחינס דין עזה איזו עשה תפילה היא אומרת בבייסה בבייסה בלי ושלוי בבחינס וצבור היו לנויס הני התפילה של הבעל קויין כנעל שבבחינס מתיועיס היא עמדת לוי בצבורוי ובייסה בלי השלוי ואז היא מכרוך ליתן הקוויס אני שעשית רעך ומכרוך להוקי אני יועץ כל הקדישוי של הדס והיא הרחמוניס והיא התפילוס כל הקדישוי של הדס היא הרחמוניס והתפילוס שבולם מבחינת חייל בולווי כי יהני אלוהץ כל הקדישוי של הדס והיא הרחמוניס והיא התפילוס שבולה בבחינת חייל בולה וקיאני וקיאני ודאי שהיא מקי מויצי כל הקדישה שבולה גם היא מכרח להוקי אל יויצי אוי עצמסך אחיס שלא ממש בבחינת מביטנו ירישני קייל היי נשמויצי ימייקי עצמסך אחיס אוי ממש וזה בבחינת גיינים שמסגיידין שהם הוא התחילו במעצמס הסיטרו האחרו ממש ויחשוב חוב ומויזין אל הקדישו כסיטר אחר מיכך ליוקי אל יוציא עצם חיסוי מבו ממש שזה בחינס כן התנבו וזה בחינס מטי זכו ישלח השם מציון לדי בקרב לוי וחו מקרב דייקו בחינס מביט לוי לרשני קייל כי מטי יובוויז אני התפילה של הבא כוח הנבל היא ידרס וכיווי ממש יא יודו אם הייתי עם מייקי עצמי שכי יסוי ממש מקירבוי מביטנוי בחינס מביטנוי ירישן מביטנוי ירישן יקייל כנאו זה בחינס עטו פרעטו ויעזו חיים אישי באטו רושי סנינים על המויום כי הרי מתי אוי זנב ובעלי משאבי רושי סנינים על המים אני הסיטרו האחרו ויענה ואנוחוש שיוסי הנקס מן הרע מן הורחמוניס שיוסי הנקס מן הורחמוניס וידע שהיא מכינס כמנו ליום החסים מכינס הנוחש היו אורים כנאו יאי למטה יאי זנאו אני התפילה של הבעל קויאק מכינס פנחס עידי זה אם הייתי קדיש את הדס והתפילה שבולה אם ישברו שתנינים על המים כנאו כי התפילה של הבעל קויאק שהיא בבחינס דין ובבחינס ויהו מפנחס ויפלל היא אומרת בבייסה בלי יושל הנוחש ואילי זה היא מכרח ליוקי אל יויצי הכוי כנל וזה צריף ויפלל ושתי בויס והשלך לפני פרוי יהי לסענין וצריכים להשליך מתי יויס שבבחינס התפילו נאו
לאתני מבחינת פיאס לכתפני פארו ילס אבו בבבנים אוי שמשליחים בכוון אמרתי יויס בפני הסיטרו אחרו כדי שיהיה לאתנין היינו כדי שיב לאתנין עשה תפילו עזור אוי כי הייתי זה הם מוצאים ממני אוי כל הקדישה שבולה כי היא עומדת בבית סבלי שלא יקנאו וזה בחינס וישמע יסוי משמיע שומע איבו קריאס ים סיף עם מלחמס המולק כמולק תימי הסיסרו הבפגם צוות נהיה כמו שכוסה אשר כוח בדרך בחינס מקרי לילו חס ושולוים שבוע ידי בחינס המולי כמולי יוי נייק ממחינס העבדס בחינס ראש יזכויים המולי שזה בחינס בהנוחה שהיו אורים כנאו שעל ידי זה בו חס ושולוים תימס הטבו הזו יזכנאו זה בחינס מחמס המולי התגן הזה היא בחינס קריאס ימסי חינס אתו פילארטו ביוז חיום שיבאתו לושי סנינים על המויים על המחינס מטו יויז הנאוו שהיידי זה מוצאים ממני מימי הדס שבו למנגדי שכנאוו ויהיידי זה וישמע היסוי אני מחינס גאירים כי הידי מטו יויז הנאו שמחינס פייס ים סיף חינס אתו פילארטו ביוז חו יום וו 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 וחילי שימסקן עם הכניה מחם סמולי כנל על ידי זה נאסים גאירים בחינס וישמע יסוי כי מציא ממני גם עצמי זכי יסוי שבחינס גדיים כנאו נענף נחמו נחמו מיומון דלת זה בחינס לומים כי על ידי גדיים שנעשן על ידי מטי יויז הנאו על ידי שיסיטרו אחרו מכרחס וליחס לכל הקדישה שבולו עם עצמי זכי יקחי יסו כנאו על ידי זה נסרבה ונסקדה נסרבה ונסקדה כבוד היסבורך בבחינס ובילה השם משפחו עמים ובילה השם כבוי ווויז וזה בחינס אוי ובילה השם כבוי ווויז וזה בחינס רומים בחינס כאל הכבוד הירם השם המים רבים השם המים רבים מים רבים זה בחינס מימי הדס בחינס כי מלוהו אורץ, כי מלוהו אורץ דיו אס השם כמיים ליום מחסים היה למחינס מי מידע שיועצי מן הסיטר אחרו וכוי זרין אל הקדישו שעל ידי זה נעשים גאירים ונסגל דקבור יסבורך שזה בחינס לאומים, בחינס כאלה כוברירים כי הוא רעש והפיסים, כי הוא רעש והפיסים כי הוא רעש והפיסים, כי הוא רעש והפיסים כי הוא רעש והפיסים כי הוא רעש והפיסים שנספסים כבור יסבורך על ידי הגרם זה בחינס לאומים שאין כל רעש כודוי שם כל רעש גודוי כי אומרים וסייני זכרונים לברוכה מה ירומים אנו נדשפכי מה ילה הדודי אנו נדשפכי מה יד בחינס הסיטור אחרו שבחינס סעקויסו ויונן ויונן לך סעקויסו ויונן לך מייבוי תפילו אני אקליב בו סמאק ונסע תפילו כשחויזנים ושויפכים מי מיידס שבולי זה בחינס הנוני אוי הנוני דשופכי מה היו ואז נסגלה כבודו יסבורך בחינס כבוד השם נירו באונון וזה בחינס רומים כנאו כבוד השם, כבוד השם נירו באונון וזה בחינס רומים כנאו ועל כן צריף גאירים ירושי טייבויס רם גבירוי סוב מי יסבוינה, מי יסבוינה אוי רם גבירוי סוב מי יסבוינן רם גבירוי סוב מי יסבוינן כי גאירים הם מבחינס רומים כנאו נחנך ונחנומן אוי ועל ידי סגלי סעקוב אוי על ידי זה בו אספשתי סנביו
כי הנביא בו ממכינס פיושי נפשוי סיסרואיל. אין זה בו הספש של הנביא, כי הנביא בו ממכינס פיושי נפשוי סיסרואיל. כאן הביאו בו ממכינה שושי נפשי תסרו אי שמכינה שבעים נפש בבחינה שבעים נפש יודי אבוי סכו שתי בוי סנובי בשבעים נפש יודי אבוי סכו שבעים נפש בשבעים נפש יודי אבוי סכו שתי בוי סנובי ושורש הנפושי זה בבחינה סקו בוי בבחינה תסוי דמתו בוי נפשי יפקה איבי כהולם, איבי כהולם, עתיך כבודים. על כן הידי יתגל לסקובות, שמכינה שורש הנפושות. הידי זה בועס פשטס הנביאום. זה מכינס. אין הנביאו שוירו אלא על חוכם גיבוי ביושר. רק אין הידי עסקה לסקובוי, שהיא מכינה שוילש הנפושויס. הידי זה בו אספשס הנביאו, וזה בחינס. אין הנביא שוילו אלו על חוכם גיבוי ביושר. אין הנביא שוילו אלו על חוכם גיבוי ביושר, כי כל הבחינו ישראלי הם מבחינה בסקובוי. שמשל נמשך הנביא חוכם מבחינס כובד חכומם ינחו לי גיבויים בבחינס מזה מלך הכובד השם יזז וגיבויים גיבויים בבחינס מזה מלך הכובד השם יזז וגיבויים ושבבחינס אם היה של יוביני אם היה של יוביני הוא סועס כל הכובד הזה וזה בחינס אוילי שחרפתי אס בייסי וסורפתי אס היכולי ויגלייסי אס בוני לבין אמו אס הוא אילום החרפתי אס בייסי זה בחינס גם אפילו כמו שכוסיב כי בייסי בייס פילו סורפתי אס היכולי זה בחינס גם הכובוי החרפתי אס בייסי זה בחינס גם אפילו כמו שכוסו כי בייס בייס אפילו יפסולף איזה חולי זה בחינס גם הכובוי בחינס ואיכולי כאילו מכובוי כאילו יוי מכובוי וגלייסי אס בוני זה בחינס ביטל הנביאו שגור מנפש תנאי ישראל בחינס ושבעים נפש יודי אבוי סכו מצרימו ושבעים נפש יודי אבוי סכו מצרימו כגול תנאי ישראל בחינס ביטל הנביאו אוי כי גולס בני ישראל וכנס ביטל הנביאו שבוע מנפשו יסום כנאו כי גולס בני ישראל וכנס ביטל הנביאו שבוע מנפשו יסום כנאו נלך נחמון נחמון מיומון וזה בחינס רפיו כי כל בחינס נעלם בחינס רפיו כי הסגל הסקו בננאו זה בחינס זריחס השמש ובחינס יחמן השם אולי יחזורך אוי ביאל ידי אוי זריך עס השמש בו רפיו כמו שאומי רבי סייני זכרן אם לברוכו אידלי יוימו אידלי כצירי אידלי יוימו אידלי כצירי כמו שכוסי וזור חלוכם יראי שמי שמש צדוקו למפאי קיריח נביאו שנספה שייט על ידי יסגל לסעקובוי זה בחינה סורפיו אבו-או-או-או על ידי זריחס השמש בחינה סורפיו אבו על ידי זריחס השמש בבחינה סריח אי-י-י שחלקי למחליים הקיריח הנביא שנספר שלה ידי הסגל הזקוב זה בחינה סורפיו אבו על ידי זריחס השמש בבחינה סריח איש יחל כמחלי ואיקי הסגל הזקוב עוד יהיה על ידי התפילו הנאו שעל יודו הוא הנונים או שעל יודו הוא הנונים שמסיתר אחרו והקליפויס כולים ויואי הולכים עוז נעשים גאירים ונסגל להקובוי כנאו אוי כולים ויואי הולכים ועוז נעשים גאירים ונסגל להקובוי כנאו אוי ואוז נעשים גאירים נסגל הכובוי כנאו כבר?
was nothing gating in the scala kuvoin knau. Was nothing gating in the scala kuvoin knau. זה בחינה סליחה זה אובן שבו הידי ביביית פילויס שהיה ידי זה השמש או ירחס שהיו דבור לפיו שבו הידי ביביית פילויס שהיה ידי זה השמש או ירחס שהיו דבור לפיו כאובני בחינה סאונן שמחשי חויר השמש כי תבואו אבוינוס, הם בחינס חוישך, מושה כוסיב, בויו ומחשוך, מעשיהם, וזה בחינס החילס. כי כך חילס, בואו מאבוינוס, כמו שאומר רב סני, זכרון וברוכו, זכרון וברוכו, אני סירן בלא יובוין. שנאמר בוקדתי בשבט פישום, ונגועים אבוינום. If you cut it, you will shave it, Pisham, even a goy, my boy, no. You are born in same machine as anonym, Shmachshichim, or Hashemesh, shall you do who refuse? The idea of feeling is captain, who are born, you know, is get feeling with a fetus. Keep him coin carbon. Keep him coin carbon. My wa, shake who save. Boy, boy, loco, soma, baby. Boy, check who's love you, smell how about the shame. Ah, sorry. Nah, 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 mom, you, mom. Nah, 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 mom, you, mom. אוי כי את פילם מחפרס כי היא במשל טוב וכו את שכוסי ואבי אוי סמלה הכל אישים שמחתי מבית פילוסי או לסיים זבחיהם כשנס קפרין ואבוי נויס זה בחינה שיהיו אנונים כולים ויולכים ובחינה סמוכי שיחו ופשו איכו וחיון הנחת יסכו וחילאי ואז היא בחינה סליחס השמי יש שמשום ולפיו כי כי אכלס היא בחינה סיובוין שבחינס אונן וחוישך כי כאכלה זה בחינס יובוין שבחינס אונן וחוישך שמח שיחול השמש שבחינס לפיו וכשניס לך יובוין היא בחינס שיהיו אונן כולה ואז השמש זולך ואז השמש זולך ואז היא בור לפיו כנל וכל זה בו הידי אפילו שהיא מחבר את זהבוי נויס כנל ויקרה אפילו שהיו לו נסלח ובוי ונצוי לי מהחמילס בו הידי היא בו הידי שניתו יסף שוחי מישרו היא בו הידי היא בו הידי שניתו יסף שוחי מישראל היבו הידי שניתו יסף שוחי מישראל כי קומה שניתו יסף שוחי מישראל נסלבה ונסגדת כי קומה שניתו יסף שוחי מישראל נסלבה ונסגדל ונסלבה ונסגדל התפילו במויד מיועד זה בחינס הכיבית של ישראל כי כל מה שנסקפסין ונסלבין ויועסה נפשס ישראל ביחד נסלבין ונסקדה ויועסה מיועד מיועד ביסעת פילו כישולה שעבו ניבונס שישה בוטים אבא עבו ניבונס עשם יעבו בוטים ומשמי ועשם בוטים וחילה יד שנפה יוכל לדבר ויאללה ואים לחשוב כדעיסה בסייף יצירו נמצא שכל מה שניתו יסייף אבן אחס נסלה בין הבוטים ויואי סם יואי מיואי וחילה וחילה חפליים נעל והנפושו יסיים בחינס עבו נמבחינס תשתה בפייכנו, אבני קוידש וחילאי לבוטים זה בחינם אוי כי בייס בייס תפילו, נהמסו שקומן שניתו יסייף, שקומן שניתו יסייף ונשרבם נפש אחס להקיבית של ישראל
sabe men es gadeil moid beisat filu Die Achschok ist in die Toysai, wo die Nefeshecho die Akibitz. Nassen Zerifim Achirim, Chadushim Habai. Zerifim Achirim, Chadushim Habai, Mioi, Mioi. Na, ki Achschok ist in die Toysai, wo die Nefeshecho die Akibitz. Nassen Zerifim Achirim, Chadushim Habai, Mioi, Mioi. Kiflek Kiflan, Kama, Mechama, Piumem, Kanal, Vial, Kayim, Kishin, Toysai. שולחן מישראל גוי במוקיים שדורים שם יהדים כשניתו יוסף עליי מועד שולחן מישראל היה זי נסבא נסגד אל התפילו במיועד מיועד אז נסבא ונסגד היה זי נסבא ונסגד אז אני סבא ונזכרת אל התפילו במיועד מיועד אוהב במיועד מיועד כי נטויפת כי נטויסייף נפש אחס להקיבץ כנל ועל ידי ריבי התפילו על ידי זה סליחס היובוין שבחינה ספיו כנל שבחינה סיבל יוי משהו חיים חוליסיין כי על ידי שנטויסייף שוחה יאיין על ידי זה ניצוי למייך אילס כנאו כי הוא אמר יושב בו נשיא ובוין כי על ידי השולחיים נסלה בהתפילו ואז היית הכי נשיא סובוין כנאו ועל ידי זה בורפיו הסברת לך על אילס כנאו ודע שלפומים היא בכינס נשיא ובוין על ידי הקיבס כנאו לפומים היא בכינס חס ושולם וכן חולו יעיני הינוסו וכן חלו יעיני הינוסו חלו יעיני הינוסו כי כשיין בני הקיבץ זקווים יין בני הקיבץ זקווים אז היין תלכים לבחינת נשיאי ובוים ועוד הצדיק מכרוך לקבל על עצמו יסינים בשביל ישראל ויין ניצוילים מחוילס רקו אילום אבל לא יצדיק חס ושולם כי היא מקבל אבל לא יצא לי חז ושולם כי היא מקבל יסינים בשביל ישראל בכינס חז ושולם כי היא מקבל יסינים בשביל ישראל בכינס ובין חיים חלו יעיני וכיני אבא ואבא שם זקויים תידוסון הגינו אז היא בכינס ומה יושב בו נשיא ובין אז אז כשם זקויים אוי ספילוס המגן ואז אהי בכינס ואומר יושב בו נשיא ובוין ואז ניצוי גם הצדיק מחוילס בכינס ואי יוימה שוחן חוליסי ואומר יושב בו נשיא ובוין כנאו נענך נחמו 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 מיו ובוון אי נענך נחמה ונחמה נחמה מיו ומון נענך נחמה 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 מיו ומון ומון אי נענך נחמה נחמה ומון נחמה מיו ומון אי נענך נחמה נחמה And I value that he's passed this on a view. How you guys in? And it's Burayim, it's Taka, and it's Burayim. And it's Taka, and Mechinas Koycha Madame. Mechinas of Yad HaNavi Madame. Kiki Atikin, Yveir Ramadame. Kiki Tikin, Kiki Tikin, Yveir Ramadame. Kiki Shihi Biyad HaNavi. Kiki Shihi Biyad HaNavi. על ידי זה נסתקן הוא אמינו הוא אמיתי סדיק דישון על ידי זה נסתקן הוא אמינו הוא אמיתי סדיק דישון כשנסתקן הוא המדם על ידי זה נסתקן הוא אמינו הוא אמיתי סדיק דישון נספט של אמינויס קול ויש על ידי זה נסתקן הוא אמינו הוא אמיתי סדיק דישון נספט למי נויס, קוז ויויס
אין מנספד על אמינו איס קוס בי אויס כי כי הוא אמינו תליו בחויח אמינו איס קוס בי אויס מנספד על אמינו איס קוס בי אויס כי כי הוא אמינו תליו בחויח המדמה כי במשי יסייך ומבין אין שייך אמינם יקרה מיני הירק במקוו הירק במוקם שהשיכל נפסק ואין אין מבין הדובו בשיכלוי שם שיחין אמינו כשאין המבין הדובה בשיחלוי נענך נחמו אי נחמו מיומן כשאין המבין הדובה בשיחלוי אז אין נשאר רק בבחינס כוח המדמה ושם שיחין אמינו נמצא שאיקה הוא אמינו היא בבחינס המדמה אוי, אז אני שרק במכינס כוח המדמה ושם שיחין אמינו נמצא שיקי הוא אמינו היא, הוא אמינו היא במכינס המדמה וכן על ידי ספשטס הנביאו שעל ידי זה נסבור אי ונסתקן המדמה על ידי זה נסתקן הוא אמינו הוא אמיתי הסתגדיש הוא כנל כי יש אסור המדרגות בנביאו הם כנגד הסרס הדיברו יש הם מכינס אסור המדרגות של נביאו כמו שכוסיק פונים בפונים דבר השם אימוכם דבר השם זה נביאו כמו שדוש אילה ויסייני זכרנם לברוכו שבס קיפלה מחס מבייס וכן על ידי נביאו שמכין הססור המדרגו וו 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 וכן על ידי נביאו ושמכין הססור המדרגו מכין הססר הסדיב רויס צריכים להאמינו והשם יסבורך להאמין שהכוי בורא השם באסורו מה מורויס נמצא שאיקה תיקן הוא אמינו הקדושי היא על ידי בחינס ריח נביאו שאיקה תיקן הוא אמינו הקדושי היא על ידי בחינס ריח נביאו נרח נחמו נחמו מיומן יאבו אל קיין חסב אל קיין סיכן חפייס אלה וקא יש מיהו יד אבא ואבא אחראי אוי המאני גמיתי נזכור ווי לוב ויאקב המצליחים חפש אלה וקה יש מיוב ובוויר אחרי מניק ההמיצים לזכורי ואילוב וכן צריכים לחפש אלה וקה יש מיוב אחרי מניק המיצים לזכורי ואילוב כי כל מניק היא מניק יש לו בחינה סריח נביאו גם עכשיו שביטלו, שבוטלו הנביאום אף פי חי מחריח שיהיה, שיהיה לי המניק בחינה שריח החירס מה שאין אמסו בישור ההומוין שעל ידי זה זוכל יויס מניק זה מפני מול יסכם זה די כל יויס מניק ולא יחם אך באמס כל מניק היא מניק של ישראל יש לו בחינס ריח החדס כי המניק היא בחינס איש אשר ריח בו איש אשר ריח בו אשר יוציאים ואשר יביאים כי המניק המויצי והמביא יש ישראל ובאל יש לו בחינס ריח החדס אשר מחמס זה נעשו הידי כל מניק לישראל זהו ריח החדש יש לי המניק מבחינס ריח הקודש ריח נביאו אף על פי שיחשוב אין נמסו ריח נביאו ריח הקודש ממש אף על פי חם ובאל יש לו מבחינס ריח החדש הנמשך מן הקדישו מה שאין נמסו בשאר ההמוין מה שאין נמסו בשאר ההומוין שזה גם כן מכינס ריח הקודש
אף בי שאינוי, אף בי שאין ריח הקודש ממש, לידה עשידוי, סף הפי חיין, היא בבחינס ריח הקודש, ריח נביאו, ויעל ידי בחינס. וריח הקודש, שיש לי המניק הוא אמיתי, שהיא בחינס ריח נביאו. ואילה בחינס ריח הקודש, שיש לי המניק הוא אמיתי, שהיא בחינס ריח נביאו. על ידי זה כל המסקור עם אלוב נסחזק ונסתקן אצלום הוא אמינו תקדישו כי כל מי שזכר נזכו רב למניג הוא אמיתי נחנחנו ממון על ידי עסקו ויסוי אלוב נסתקן ונסבורר אצלוי נסתקן ונסבורר אצלוי בחינס המדמה על ידי בחינס וריח נביאו של המנהיג כי תיקן המדמה היא על ידי בחינס וריח נביאו כנל ועל ידי תיקן המדמה נסתקן ונסבורר הוא אמינו הקדושו כנל על כן כל המסקובים למעניק אמיתי זוכי להאמינו ישורו דקדישו אוי אוי למעניק אמיתי זוכי להאמינו ישורו דקדישו עקד כל המסקר ולמעניק אמיתי זוכי להאמינו ישורו דקדישו אבל בהם צריכים לחפש אלא בקש מיועד אך המעניק אמיתי כזה אך המעניק אמיתי כזה אבל בהם צריכים לחפש אבל באמס צריכים לחפש אלא בקש מיועד אך המנהיג אמיתי כזה צריך לבקש מיועד מהשם יסבורך שיסגל יסגורי ולמנהיג אמיתי כדי שיסגל אמינו אמיתיס משלי מסקי כשמסקובין חס ושולוים למנהיג של שקן על ידי זה בוין חס ושולוים למינויס קוס ביויס למינויס קוס ביויס קוס ביויס כי מנהיג של שקי בחינס נביא השקן כי מנהיג של שקי בחינס כי כשמסקובין חס ושולוים למנהיג של שקן על ידי זה בוין חס ושולוים למינויס קוס ביויס כי מנהיג של שקי בחינס נביא השקר בחינס ריח שקר והידי זה אדרב ונזכל כלם אדם היבו אין להמינו אסקוס ביויס כי כתיקן הוא אמינו היא על ידי בחינס ריח נביאו שיש לה מנהיג אמיתי כי כתיקן הוא אמינו היא על ידי בחינס ריח נביאו שיש לה מנהיג אמיתי שעל ידי זה נסבור את המדם ועל ידי זה נסתקן הוא אמינו כנאו כי כתיקנו אמינו יא ידי בחינס ריח נביא ריח נביא שיש להם הרגע מיתי שאי ידי זה נסבור אין המדם ואי ידי זה נסתקנו אמינו כנאו אבל בלוי בחינס נביאו אין המדם בורר מסיקון אבל בלוי בחינס ריח נביאו בלוי בחינס נביאו אין המדם בורר מסיקון אז אי המדם מיוריו אוי מבעל בלסעודו אז אי וזאי המדם מאורייב, אם מבלבל אסא אודם במינוס קוס ביויס זה בחינס זיהמאס הנוחש כי ערב איביל בו המדמה שמאורייב אם מבלבל במינוס קוס ביויס זה בחינס זיהמאס הנוחש כי כל המנחשים והקויס מים כי למים על ידי כוח המדמה שאינו מבוירור עם הסיכון שמאורי ומבלבל אויסום במינוס קוס ביויס של שטיס ושקר שאם זה ימס הנוחש פקי ניסו שאום לי על הסיני פוסקו זה ימוסון כשאום זוכי כילום לנביאו על ידי משה רבינים כשאום זוכי כילום לנביאו על ידי משה רבני רבן של כל הנביאים שוי מנהיג הוא אמיתי שלוהם ועל ידי זה נסבורר שוי מנהיג הוא אמיתי שלוהם ועל ידי זה נסבורר ונסתקן המדמה אצלום ועל ידי זה נסבורר
ונסתכן הם אדם אצלם זוכי להאמין שלהם עם השם יד כאין פוס כזה ימוסון תיאם עשה נוחש שהיא אמינו איס כז ויועיס כי זוכי נשלם איס אמינו הישורו וגדישו הידי בירד המדם שזוכי הידי דיך נביאו כנל וזה בכינס היי יעשישי הנם במעשה ודאישיס כמו שכוסי ויירי ויבויקה יוים השישים בדור של אבי סייני זכרנם לברוכם שבת ביחס שכל הועלם היו תולי עד שישו בסיוון בסיוון שקיבלי ישראל עשה תוירו כי חידשו אילם יין ילידם שיהיו אילם וחידש יין ילידם שיהיו אילם וחידש והשם יסבורך בורך עשו אילם ברצינוי היתו לי באמינו כי הירי שכל אי אף שלי יובין חידש הוא אילם על כן הוא אפיקורסים כויפים בזה מחמה שאי אף שלו להובין שאי אף שלי יובין זויס בסייכל כי כחידש הוא אילם היא רק הירי אמינו כי אני מאמינים בהשם שהיא יסבורך בורך עשו אילם אוי מחודש אמס חידש הוא אילם אוי ואיידי מכינס אמינו כמו שכוסי כי באמס חידש הוא אילם אוי ואיידי מכינס אמינו כמו שכוסי וכל מעשי באמינו נותו שאיקי חידש הוא אילם תולי באמינו שאיקי חידש הוא אילם תולי באמינו כן היו אילם וכן היו הוא אילם תולי עד כבול עשה תוירו כי עזוכי להאמינו שלהם כי עזוכי להאמינו שלהם הוא הידי ריח נביאו כנל ועל כן עז דייקו נסגר לחידישו אילם כי כחידישו אילם תולי באמינו כנל תס ועל ידי אמינו יהיה חידישו אילם לאוסיד ועל ידי אמינו יהיה חידישו אילם ליוסיד כי יזקפסיס החסודים שעל יודם יהיה חידשו אילם מבחינו אז קיומת יולם חסד יבונה היא על ידי אמינו מבחינו אז להגיב בבוי כחסדך ואמינו אז חומה לילויס אמינו אז חומה לילויס מבחינו אז הוא אמינו שיתליו וחייך המדם שבחינו אז לילו ובחינו אז חלוים לילו שבו על ידי המדם ועל ידי זה להגבה בו כי חסדך הוא אני מכינס חסד כאי הנאו שעל יהודה יהיה חידשו אילם ליוסי כנאו וזה מכינס חדושים להפקורים רבו אמינו סכו רבו אמינו סכו אני אמינו על ידי זה יהיה חידשו אילם מכינס חדושים להפקורים מכינס להגבה בו כי חסדך ובחילאי כנאו נרח נחמון נחמון מיומון יגי בבויקה חסדך ומן הסכום בלילה אלוהים דייב דייב יוי דוי ליוי דוי שלושים וזמאי לשמחו אל יוי כדי דרך הטבע, שלא כדי דרך הטבע, כי חידשו אילם יוסידי בבחינס ארץ ישראל. כי עיקר ארץ ישראל, יעידי בבחינס כוייך מעשוב, היגן ימי וחילי. כמו שפרש רשי הפוסק ברשיס בור אליקים, איזה שמיים ויעשו ארץ, פרש רשי שבשביל זה פוסח בברשיס. בשם כוייך מעשוב, היגן ימי, לוסייס לו המנח להסגויים. כדי שלא יוים לי מועסו אילם, הסתימתם וחילי. על כן פוסח בברשיס. כי היא יסבורך ברוע והחילי נמצא שאיקר ארץ ישראל יעידי כוייך מעשו ויעידי שיועידים שהשם יסבורך ברוע עשו אילם ולי יוסי דיכר שקודש בורי חי חרש
יחדש הקודש ברוכי אסקל ואילם קילוי ובחין הזי של הארץ ישראלים כי עוז יסגלש השם יסבורך בורה הכל ועוז יחדש קל ואילם קילוי ובחין הס ארץ ישראלים ויקה קדיש הס ארץ ישראל ששם היא אשכה חוסוי יסבורך תומין ובחין הס תומין עיני השם הלכך ובומר איש יסע שונו ורח ישונו ורח ישונו וניוסד שחדש אז קלו אלם קילוי במכינס העץ ישראל כנעל עוז יסנאי קלו אלם קילוי על ידי השכוח לבד כמו ארץ ישראל עוז יסנאי קלו אלם קילוי על ידי השכוח לבד כמו ארץ ישראל ועוז יספט לטבע לגמרי ויסנאי גו אלם על ידי השכוח לבד שבחינס נפלו שלא כדרך הטבע אז ועוז ישר ועוז ישר שיחודש בחינס שירי להשם שיהיה יחודש כי נפלו סוסו אני אשיר שיסה לא יוסד שיניגן של השכוחו בחינס נפלו אני אשיר שיסה לי עושים שיניגן של השכוחו בחינס נפלו כי אז יסנהגו אלו מה ידי השכוחו ונפלו אז כי יש ניגן של בחינס דרך הטבע וזה בחינס השמיים מספרים כבוי כאלה מה עשי יהודה ומגיד ורקיעה שבחינס הניגן משהו של דרך הטבע שתחינס השמיים אני מחינס השירים והשירים ותשבו חויס שמשה הבחינה שהם יסבורך על ההנוגה של עכשיו על ההנהוגה של עכשיו שמנהיגו אלו מדרך הטבע אבל יוסד יסע שיחודו של בחינס נפלויס בחינס השוכו, בחינס השוכו כאז יהיה ההנהוגו על ידי השכוח לבד שיר החודש ושיר החודש הזה שיסע ליוסין בחינס שיר פושט כופל משילוש מניבה פושט כופל משילוש מניבה שאוליים בייס בחינס חסד שעל יהודו יהיה חידש הוא אולם ליוסי בחינס אולם חסד יבונה ושיר הזה היא בחינס כהל הנאו שימש כסגון אנחנו מיומון שעל ידי כהל הזה יכולים להכיח ובחינס אולם קשוי וכהל החוב יגה וחילק נאו נמצא שעל ידי תפילו זרחין לבחינוס זרחין לבחינוס נאו שעל ידי זה בואים לבחינוס כהל הנאו שעל ידי זה יכולים להכיח נאו כי על ידי תפילו הנאו נעשים גאירים ונסגל להקובה יאיר ועל ידי זה נספשת הנביאו ועל ידי נביאו זוכן להאמינו ועל ידי אמינו ויהיה חידש הוא עולם ליוסיד וחידש הוא עולמי בבחינס ארץ ישראל אני בבחינס השכוחו כמו ארץ ישראל ועוד יישא השיר של השכוחו ונפלו אויס יישא השיר של השכוחו ונפלו אויס ושירה זה היא בחינס כהל הנאו וזה בחינס ויער וניחו כי טוב יעשו רץ כינו איימו ויהי שכמו אליס בויו ויהי למעשו אוי ואיר וניחו זה בחינס נביאו כמו שכוסו בבוריך אוי בבוריך בן נביאו אם ניחו לא מצוסי זה נביאו כמו שדושי נבי סייני זכרנו מנות ברוכו ויעשו רץ אני ארץ ישראל איימו ויהי שכמוי ליספויל זה בחינס ניגן, בחינס שיר חודש הנעל, בחינס בקוסי פיסוי ודוש ידע בסייני זכרנם לברוכו ארכין ידע לפיין יסוי אלא לשוין שירו אין יסוי אלא לשוין שירו שנם הסיזים לו יסני יסוי ועל ידי הניגן בחינס שיר חודש על ידי זה נסתקנו ליח נאו שבחינס משיח בחינס ויח הפנים נשיח השם זה יבהי למס אוי בית זה בחינס משיח ויהי למס אוי בית זה בחינס משיח כמו שכוסיף בריך השם אשר לא ישפיס בריך השם אשר לא ישפיס לך גוי איל, בוריך השם אשר לא יתפיס, לך גוי איל וחילי ותקרנו שמוי אוי בייד זה בחינס גומס, בחינס מיסמיס שממס מסין בדובה שיש לו ירייך שממס מסין בדובה שיש לו ירייך שהם מס מסין שמה
מס מסין שממס מסין שממס מסין בדוב שיש לו ירח שממס מסין יגין שממס מסין בדוב שיש לו ירח כדי שיהיה הוא ריח נוידף כי על ידי בחינוי סנאו כדי שיהיה הוא ריח נוידף כי על ידי בחינוי סנאו נסתקן הוא ריח שמכינס משיח כנל, כי על ידי מכינס נל, נסתקן ולייך. שמכינס משיח כנל, נענך נחמון, נחמון מיומון. נענך נחמון, נחמון מיומון. נענך נחמון, נחמון מיומון. וזה בחינס ראש השונה כי בראש השונה אז אפילו בבחינס דין המשפט כי המשפט לאלוקים היא כי המשפט לאלוקים היא כי המשפט לאלוקים היא כי המשפט לאלוקים היא ועל ידי זה מוצאים כל החיס של הסיטרו אחרו ועל ידי זה מוצאים כל החיס של הסיטרו אחרו. על ידי זה מוצאים כל החיס של הסיטרו אחרו שיונק מדס עם התפילו את ישראל וזה בחינס כי חוי בישראל היא משפט לאלוהי כיעקב. חוי פלישון הדמזוינו כמו שדושי רבי סני זכרנם לברוכו על פוסק זה אני שמוצאים כל המוזוין והחיס מהסיטרו אחרו כי היא מכרח להוציא אליהו כי הכל על ידי בחינס משפט אלוהי יעקב אני על ידי התפילו שהיא בבחינס דיני משפט אני על ידי התפילו שהיא בבחינס דיני משפט אני על ידי התפילו שהיא בבחינס דיני משפט אוי כי מכרח אני שמוצאים כל המוזן מהחיס מהסיטרו האחרו כי היא מכרח להוציא עליהו כי עלי הכל על ידי בכנס משפט ללכה יעקב אני על ידי התפילו שבכנס דין המשפט שבכנס מטה יויס שעל ידי זה היא מייקי כל הדישו שבולה מן הדס מתפילו ישראל כנם אוי שעל ידי זה היא מייקי כל הדישו שבולה מן הדרמס מתפילו ישראל כנם זה בכנס תשרי בכנס עטופוי רארטו עטופוי רארטו ביוסח יום עטופוי רארטו ביוסח יום שבאתו רושי תנינים על המויים מכינס עטופוי רארטו אוי ביוסח יום שיברטו רושי סנינים על המויים יום שיברטו רושי סנינים רושי טייבוי סיצרף תשרי יום שיברטו רושי סנינים, רושי טייבוי, היצרף תשרי יום שיברטו, רושי סנינים רושי טייבוי, היצרף תשרי ועוד כשמחסי קדיש הסדס שבולה עוד הדס והמויך משלמיס והזהי בחינס ראש השונה ראש דייקו בחינס תיקנו ראש והמויך על ידי מטיוס נעל הנהל שמויצין מהסיטרו אחרו מה שבולו אז מויצין גם עצמיס חי יסוי שבחינס גלם זה בחינס תשני בחינס ואתם ידעתם אס נפש הגר כי זה בחינס תשני בחינס ואתם ידעתם אס נפש הגר כי ואת מידעת מסנפש הגר אוי כי גרם יישם אוי בחילי סבתי ווס תשרי ועל ידי אסנפש הגר כי סבתי ווס תשרי כי על ידי גרם נסגר לעקוב אוי נספר שדע נביאו ונסתק ואמינו הקדושו ונספר תל אמינו אסקוס ביוס
שבורים זה בחינס ביטל אמינס קאוס ביויס בחינס שבר תשבר מעצי בוי סיהם אוי בחינס שבר תשבר מעצי בוי סיהם אני בחינס ביטל אמינס קאוס ביויס ותיקין הוא אמינו הקדושו בחינס אין איכול אלך וסבירי מיעל ידי אמינו זכן החידש הוא העולם יעבל עבל ידעבי אין איכול אלך וסבירי שבורים שבור יסבר אין איכול אלך וסבירי ויעל ידי אמינו זכן החידש הוא העולם זה בחינס תשראי כי בתשרי נבראו העולם ביירי מין זכר נחידש ואילם ביירי מין זכר נחידש ואילם זה בחינס תשראי כי בתשרי נבראו העולם חידש ואילם יהיה בבחינס ארץ ישראל בחינס אשכוחו זה בחינס ששונו ובחינס תומד עיני ישם אני ככה בו מרייסה שונו מרייסיס השונו וחילה ביוס יסר שיר חודש כנאו זה בחינס תשרי ביוס יסר שיר חודש כנאו זה בחינס תשרי בבחינס תובוי תושירי מרייש המונו זה בחינס תשרי בבחינס תובוי תושירי ראש אמונו תובוי תושירי תושירי ראש אמונו אנחנו נבואנו בדבר בחינה סולאיו נחל נחל נאיביו וזה בחינס, אוי הוריו, כשמזג הוריו בשלמיס, אוי כשמזג הוריו בשלמיס, נמצאים בו כל הבחינס נאו, כי זה הבעל כוח נאו, כי זה הבעל כוח נאו, שמספל התפילו בבחינס נין, שעל ידי זה, מויצי כל הקדישו, מהסיטרו אחרו, בחינס ויעמוד פנחס ויפלל, בחינס סינמון, לשאים חוב. היא בחינס סינמון לשאים חוב כי היא מויסי נפשוי בשביל ישראל כי היא מויסי נפשוי בשביל ישראל זה בחינס הוריו בבחינס כצינס שלג ביום קוצי כן סינמון לשאים חוב כצינס שלג ביום קוצי כן סינמון לשאים חוב וצינו איקריריס היא בחינס הוריו כי הוריו מקורייר חמי מסגיר כי הוריו מקורייר חמי מסגיר כי הוריו כי הוריו מקורייר מקורייר חמי מסגיר כי אל מולי כאמפריו דנוש מן הליבו אוי הווה ליבו אוי כי כגיפו שלי מסדס נאו ובבחינס הוריו כי כדס והמוי ינחים יעל ידעי שם ננס הגיף כי השכל דוי לי כמו הנר על ידי שם ננס הגיף יורי היא מעלו שם ננס הגיף על מויח על ידי האנשים של הריו יוראי הימלו, שמים סגיף, אלא מויח על ידי הנשימו של ראיו, גם על ידי הנשימו.
niskayim kol shem niskayim kol hashem ninis shev velgif she'al yedai ze ikekim asechel yamai lesh anashimu niskayim kol hashem ninis she'al yedai ze she'al yedai ze ikekim asechel. Maide anashim in this kind called Hashaminis, Shalagif Shai Rizei, Kikim Asaichel, Makay Nikruim, Hamoichin, Shomo. Vchinas Nishma, Shakai Tavinaim. Kiki Hamoich Vada, Sayedai Anashim Knau. Kiki Hamoich Vada, Sayedai Anashim Knau. יש לא נראה בי כזה שייני, שייני, שייני אוהוי כנאו זה בחינס, בני השם נשמע סודם כסייך להינה דוי לייק על ידי השם ניניס שבגיף שמזכאים בי אוילין, שמזכאים בי אוילין אל המויח על ידי אנשים של רעיו נמצא שיקקים הדס על ידי רעיו גאין אם הנעל זה בחינס הבל נוחייס הבל סולייק הנמה בהוריה בהוריו כמיבו כי יש אבו לימבו אילם שהם בחינס הבל הימו מעשי תעתיים אני אהב לי אולם של שטיס, אהב לי אולם של שטיס. כשמקבלים אלי הבולים, מכניסים אוי סום בתוך תוירו ותפילו. כשמקבלים אלי הבולים, מכניסים אוי סום בתוך תוירו ותפילו. ונעשה מהם הבולים דיקדישו, זה בחינס גדים. כי מהבל מעשי תעתים. נעשה הבל דקדישו של תוירו ותפילו נעשה הבל דקדישו דקדישו של תוירו ותפילו שזה היא בחינס גאירים זה בחינס הבל נוחס הבל סולי כנמו בהוריו שמקבלס שמקבלס הבל ומוציאו הבל שמקבלס הבל ומוציאו הבל אני בחינס גאירים הנעשי נעירי שמקבלים הבולים שמקבלים הבולים של העולם שהם בחינס הבל הם ומעשי תתים עם מעלין אוי סון בבחינס הבל דקדישו על ידי תוירו ותפילו כנאו סגל סקו ונאו זה בחינס כבר עשר שם יוי נחו מהוי נחו כבר עשר שם יוי נחו עד תקרי מהוי נחו אלה מגרוי נחו והגורוי נויצא מהוריו והגורוי נויצא מהוריו הספשטיס הנביאו הנאו זה בחינס ריח של כפי ריו שבחינס ריח של כף הריו שבחינס ריח נביאום בחינס ריח השם דיבבי תיקן המדמי בבחינס ריו כשיינו ודמיון ניתו לי ביוריו כשיינו ודמיון ניתו לי ביוריו כשיינו ודמיון היא על ידי קר ולח כי כשיינו ודמיון, כי כשיינו ודמיון יהיה על ידי קר ולך. ועל כן, ויסק שומים, אז נויפל שיינו על הועודם, יוראו היכב לך. שעל ידי זה בו, שיינו ודמיון. אני הדמיון אוי סבוין לעודם, ויסק שיינו, שזה מכינס כוח המדמר. אוי, חינש וואלה מבחינס אוריו. זה בחינס תשלח יחחו יבורה היין ישחד יש פני אדומו הוא בחינס וריח של כאן פיילאיו והחידש הוא הילם היא בחינס השכוחו בחינס ארץ ישראל
זה בחינס אולי, בחינס מה שאומי רבי סייני זכרנים לברוכו, רבי סייני זכרנים לברוכו, ומניק רשמו ראיו, שמאיר אסו עיניים, אסו עיניים. זה בחינס תומני נשם ולקח ובו בחינה ינמה בארץ ישראל, שבחינס השגוחו כנאו. ניגם משיחו לשנאו בבחינס אולי, זה בחינס קרו וגורו אינה תחסויך, כשויפור הוריים כוילכו, והגוריין היא הוריו כנאו. נאנח נחמא מיומן, ויאגורו נגיד משיחו לשנאו בבחינס ראיו, זה בחינס קרו בגוריין, וגוריין התחסוך קשה וגוריין כלכו, והגוריין היא ראיו כנאו. שם היא בחינס הניגן כנאו, שם היא בחינס הניגן כנאו, שהיא בחינס קשוי פה, חילאי כנאו. אוי קשוי פה, אוי כופל שילש פושט רביעו, חילאי כנאו. תיקנו רייך ויהיה יירו, תיקנו רייך ויהיה יירו. שמזון עד נשמוס לשניס צעקן על ידי כל בחינס הנעל, היא בבחינס הוריו. היא בבחינס הוריו, כי צריף הוריו, יסויפה איתי בויס, השם רואי לא יחסון, השם רואי לא יחסון. Shem Roi Lo Yechson Soifei Teivois Hashem Roi Lo Yechson Lo Yechson Hashem Roi Lo Yechson זה בחינס מזון עד נשמוס הוא מזהי לא יחסון בחינס כי אין מחסון לראי אוב אני בחינס יירו אני בחינס ירו, אני בחינס ירו, שהיא בחינס ריח, שהיא מזוינות ונשמוס הכנאו. שהיא בחינס ריח, שהיא מזוינות ונשמוס הכנאו. כמחסוי לראיו, ואני בחינס ירו, שהיא בחינס ריח, שהיא מזוינות ונשמוס הכנאו. זה פירש אוי מאמר רבי סייני זכרנים לברוכו זה פירש מאמר רבי סייני זכרנים לברוכו זכרנים לברוכו אלוהיק בן חבושן וממחנה ישראל כמהבר תוס הפסי אוי איזל ואי עקר תירו בס תוס הפסי ואישתי עליי אוי עוקר תירו בס תוס הפסי ובאסי Ay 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 משכי ושינה להגיסו ולהגיסו אוי משכי ושינה להגיסו ולהגיסו משה כמה ויעשה אמין שוקל נרגו שוקל נרגו בעש עשר אמין ישבר עשר אמין ישבר עשר אמין אימח יאי אוי ביקסי אליי אוי משה כמה ויעשר אמין שוק נרגו בעש עשר אמין שבר עשר אמין אמח יאי ביקסי אליי כתולי יקטולי יקטולי ברוך עשתן דלת אומן בייס כי אוי גאו יו אחיזיס אביומים כעמיבו אוי זו יחיקס דף כיפי דלת והוי יוי נק מבחינס הדס תקדישו כמסיתו דימינו מויכו חברו כחספו כמסיתו דימינו מויכו חברו כחספו
Fakin utul is gaber al Yisroel Zeshi umma machne Yisroel kamu havei Tlus apav avasi מחנה ישראל זה בחינס קדישס המחנה של ישראל חינס בו ימחנך הקודש איקי קדישס מחנה ישראל היא על ידי שמירו מטב הסניף מבחינס מקרי לילה חס ושולן כמו שכותב שם בפרשו ואיקי השמירו מטב הזה היא על ידי בחינס תלוס ופסי היני תלוס מויכין שכולך ויחד עם חיצו פריס בבני תו זקנהל וזה היא מחנה ישראל כמו אבי תלוס הפסה היני איקרא קדישה של מחנה ישראל שיהיה קדוש עם תו זי ממקרי לילה חס ושולם היא על ידי בחינס תלוס ופסה היא על ידי בחינס תלוס ופסה היני תלוס מויכין שיהיה מחיצו פריס ובבני התו ההיא כנהל איזיל ואי עקר איזיל ואי עקר איזיל Ezel ve iakar ezel ve iakar tiru bas tlus pasi vishti alai tiru ze bechinas at filo mevchinas vav yoisim el hakotchi simacht meveist filusi ze ibas tlus pasi ki at filo nemsheches gam kein meshuv loish hamachim shem mechinas mechitzas prisos shemisham nemshech shloishu minay hachmunis shem mechina hayis shlo shulosh tfilos bayim kanal ani she asitru achru sheyeshlo yenikum minadas chas veshulay mechinas oy כירוי צולקוי חס ושולם תפילוי סיסרוי להמשיך המלאים אלה ואולם חס ושולם כנל וזה היא שיומב אשתי עליי כי כרצוינו היא רק להמשיך אי לא תפילוי סיסרוי להיס אחת בוהם כי כרצוני היא רק להמשיך אלו תפילוי סיסרוי להיס אחת בוהם אבל אחר כך כשהם אצלוי חס ושולם אז אני צריך לחסוי אלא השליחם על ישראל כמי החשי כבר יונק מהם אז היה פה פי שימי עצמוי מחסיר שימי עצמוי מחסיר עם השליחם לישראל עדיין הם פגימים אז היה פה פי שימי עצמוי מחסיר עם השליחם לישראל עם השליחם לישראל עדיין הם פגימים על ידי שיש לו יניג מהם כי רחמי ושוי מחסורי כנב אקם כשיוני חס ושולם מי הוא רחמוניס מתפילוי ישראל אף פי שהינו אסנום מייעצמו לישראל אף פי חיים הם פגימים על ידי חיזוס בוהם כנל וזה שאומה ואשתי עליי היא כי אחר כך שיעקרם ויבלועם חס ושולם היא לא יצא לחסוי אלא השליחם לישראל כי כבר הם פגימים על יוד הכנל כי מאחר שהסיטרו אחרו לא נכנס רק מעצמו היא מחסרת ישראל הכן הם פגימים אבל כשמו יצין ממני בעל כורחוי על ידי מתיוס כנל אז הסיטרו אחרו נכנס לגמרי ואז חוזר הכל אל הקדישו בשלימיס והוא בניר לי אז אוי עוזל אוזל אוקר תירו וסלוס ופסי ויועס ובירי שייהני שסגב ויוקר תפילי סיסרו שם בחינוס בחינס תירו וסלוס ופסי כנל ויועס ובירי שישים שיחה תפילי שם בחינוס דס ורחמים לתויך ורויש והמויך שלוי שזה בחינס וינוחש הוי אורים כנל אייסיקים סוזי בחינוס התפילו של הבל כויח שהיא בחינס קימץ ודין אוי בחינוס מתי יועס הנעל בבחינס קימץ ודין בחינוס מטו יויזנל אין הקוביהו זה בחינס נוקבתו ומטוב ראש פרוזוב נוקבתו ומטוב ראש פרוזוב כי על ידי התפילו שהיא בבחינס קימץ ודין של הבעל כוי חנל שהיא בבחינס מטו יויז היודו משאברין מכנין אוי סוי כנל כי היא אוי מרס בביצה בלי שלוי בבחינס בצבורי יולי נויס וזה מנוחה יסע צבורי שהיא אוי מרס בצבורי בבחינס בצבורי יולי נויס כנאו וזה בואו למשלפי כי היא מכרוך להויצי אלהו כי כל הקדישויס של התפילויס וידעת כל הקדישויס של התפילויס וידעת שבולו בבחינס חייל בולווי כי אני כנל וזה משהו חי הו שיני וחילי כי לא ידע שהיא מייקי מויצי קדישס תפילס ישראל וחילי כי לא ידע שהיא מייקי מויצי אוי קדישס תפילס ישראל וחילי אף גם מביטנו ירישני קייל אני שמיכרח להויצי עצמי זכי יסוי ממש אוי שזה בחינס כערב זה בחינס משהו חי הו שיני וחינס מייבשס
שיין חניש מיכרח יויצי עצמיס חיי יסוי מתוך קיבוי עם איוב חניש מיכרח יויצי עצמיס חיי יסוי מתוך קיבוי עם איוב בבחינס מביטנו יורישני קייל בחינה ובאס תוך קיבוי עם איוב בבחינס מביטנו יורישני קייל בבחינס בבחינס לדי בקרב אוי בחוקנאו אוי מושה כמה אבאס אמין מושה היא בחינס נביאו כי מושה רבן של כל הנביאים נחנך נחל נחל מואן וזה בחינס עשר אמין בחינס אסור המדרגו של נביאו כי על ידי מטה יויזה נעל שעל יהודה נסגל להקובד כנעל על ידי זה זכין לנביאו כנעל שוקל נארגו בס עשר אמין נארגו זה בחינס כלי מלוכו של מסה וראש יזזי בס עשר אמין בחינס אסור המאמורס שבוהם נברו אילם שאין בחינס כלי מלוכו של מסה וראש יז כי על ידי נביאו זויכין למינו וו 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 שאין בחינס כלי מלוכו של מסה וראש יז כי על ידי נביאו כי על ידי נביאו זויכין למינו כי על ידי נביאו זויכין למינו שבחינס אסור המאמורס כי על ידי נביאו זויכין למינו שבחינס אסור מאמורס, אסור מאמורס שאין כלי מלוכו של מסה וראשיס כי על ידי אמינו מאמינים לחידשו אילם שהשם יסבורך בורך כהל ואסורו מאמורס כנעל ועל ידי אמינו זויכין לחידשו אילם של יוסי ועל ידי אמינו זויכין לחידשו אילם של אוסיד ועוד יישא שיחוד השנעל וזה היא ישבר עשרה אמין זה בחינס השיר של יוסיד שישיר פושיט וחילי שיהיד אויס יויס בחינס עשה אמין, ננח נחמו נחמו מימון, וזה ישבר, זה בחינס מדלג על ההורים, וקפץ על הגבועויס, הורים הגבועויס הם בחינס הורים הגבועויס, הורים הגבועויס הם בחינס ריחויס מבחינס אילך לי אל הר המויר אוי ואל גיבס הלבוינו הניהורי חויס הגדלים הגום על ידי כל הניגין שימשקס הגום כנעל על ידי כל הניגין שימשקס הגום כנעל הניהורי חויס הגדלים בגום על ידי כל הניגין שימשקס הגום כנעל וזה בחינס מדלג על ההורים מקפץ וחילה זה בחינס הניגין הנעל שעל יהודי גדלים מורי חויס שם בחינס הורים מגבועויס וזה מדלג בחילה איזה בחינס המידויס של הניגן שקוירין מוסן אוי זה בחינס המידויס של הניגן שקוירין מוסן מוסן אוי מוסן שהם נעשין על ידי דיליג הקפיצו על הנימין שבקינוי שהם נעשין על ידי דיליג אוי מוסן מוסן שהם נעשין על ידי דיליג אוי שקוראים מוסיין שנעשין על ידי דיליג הקפיצו על הנימין שבקינוי על ידי דיליג הקפיצו על הנימין שבקינוי הקפיצו על הנימין שבקינוי וזה בחינס ישבר עשרה אמין ישבר עשרה אמין אני בחינס הניגן הנאו שבחינס מדלג על היהורי מחילק נאו כי על ידע ההי בחינוי סנאו וזוכין לזה הניגן וזה הניגן היא בחינס הכל הנאו בחינס כל יעקב שמחניע וקי דסיטרו אחרו זה הניגן היא בחינס הכל הנאו בחינס כל יעקב שמחניה אוקיי וסיטרו אחרו וזה עם אחיה וקרסילי איקטולל שהיקו והכניה אוקיי וסיטרו אחרו על ידי בחינס כל הניגן הנאו שהיקו והכניה שהיקו והכניה שיקו וכניה וכאי דסיטרו אחרו על ידי בחינס כל הניגן הנאו שבחינס כל יעקב שמכניה וכאי דסיטרו אחרו בחינס יהודוי חזס בקי ועיסוב כנאו וזה בפייריש תקווה חיידש שבו ואיפה תקי זה בחינס הסגר לי סעקו בויד בחינס הזכרתי ביוסייד ומוכר נאמון והיו לחיסי חובויד בחוידש, בחוידש, זה בחינס חידש ואילום, בחינס
שיחו בבודש הבבה ונבו ובבל וזה בחינה שויפור בחינה סהוריים כשויפור כאילך וכנאו יהודה מפורש איך זויכין על ידי איך סבבה ובכין על ידי הסקבס הקובעת שבחינה סתיק אילה בחינה סחיל שוויילם בחינה שיר חודש שבחינה ס מחוידה שויפור וזה בקסן ליום חגני בקסן זה בחינה סנדיו בחינס המחס אני מי אברוהם אשר אני עושם שזה בחינס נביאו בחינס כי לא יעשה השם אליקים דובר כי אם גולו סוידוי אל עבודיו הנביאים נחנך ונחמון מיומון ליום חג עיני הירוי שעשונו זה בחינס אמינו שנסתקן על ידי תיקן כויח המדמה שנסתקן על ידי תיקן כויח המדבר ממש שנסתקן על ידי תיקן כויח המדבר שהיא בחינס חג זה בחינס אמינו שנסתקן היא לא ששונו גם חגן היא לא ששונו זה בחינס אמינו שנסתקן על ידי תיקן כויח המדבר שהיא בחינס חג על ידי תיקן כויח המדבר שהיא בחינס חג בבחינס איבא מחיגו יסעו ראי היא Iba mechigo Yisu'u Raihi Iba mechigo Yisu'u Raihi Yisu'u Raihi Hani ti'urim ishvuchim Hani ti'urim ishvuchim Hani ti'urim ishvuchim Hani ti'urim ishvuchim Ti'urim ishvuchim Shem bechinas koich amadame Ki kol ha'ti'urim Fi ha'shvuchim shi'unim Adami no iso yisburach Hem bechinas amadame Ki bifnim isa seichel כי יסבורך מפשט לגמרי, כי בפנים יש השכל, כי בפנים יש השכל, כי יסבורך מפשט לגמרי, כי כל השפוכים והתיורים, כי בפנים יש השכל, כי יסבורך מפשט לגמרי, כי כל השפוכים והתיורים, נמצא שכל השפוכים, נמצא שכל השפוכים, או שכל השפוכים והתיורים, הם מבחינת המדמה, הם מבחינת המדמה, ועל כן כשהמדמה מבוא ירור, בהוירור עם הסיכון אז איך אבו מוילים מסעדים אמל כן כשם אדמה בהוירור עם הסיכון אז יכולים לסעדר יכולים לסעדר שבוכים את יורים לא יסבורך אז יכולים לסעדר שבוכים את יורים לא יסבורך שבוכים את יורים לא יסבורך כי כשאין אדמה מסיכון אהוי עזי אין יודים כללת תואר אוי סוי יסבורך כי ביוחוי ושבוכים את יורים כי כל השבוכים את יורים הם במכינס המדם הכנעו זה מכינס חג ומכינס איבא מחיגו יסעו ראי ועל ידי זה נסתקנו אמינו שבכינס לא יש אשונו כי איקר לא יש אשונו שעוז יכין ישו אוו אילום כי בתשרי כי בתשרי נברו אילום כי בתשרי נברו אילום כי בתשרי נברו אילום איתו לי באמינו איתו לי באמינו איתו לי באמינו באמינו כנאו וזה בכסף יום חגני כי כתיקן המדם הביאו האמינו על ידי נביאו כנאו והכן ראש השונו שהיא בכנס אמינו איקר ראש השונו תו לי בסיבון שהיא קבעו לסעתו הווה ווה ירו שעל ידי זה שעל ידי ובבי שהיא קבעו לסעתו ירו שעל ידי זה נסתקן ואמינו כנאו ויהיה תיקן המדם הביאו אמינו ויהיה תיקן המדם הביאו אמינו ויהיה תיקן המדם הביאו אמינו שנסתקן על ידי נביאו מכינס בכסף יום חגני על ידי זה זוכין למכינס חינש וואי לא מכינס שיר חודש הנאו שמכינס בחיידש אבו וייפר חוזן עם שבו ובוח ומכינס נסגלס עקובוי מכינס תיקי כנאו כי על ידי נסגלס עקובוי זוכין נספשטס הנביאו וחילה, כי על ידי הסגל הסקובי צריך נספשתי, זה נביאו וחילה, כנאו, כלל, כל הבחינו הוא אלי, נעשין על ידי וחינס, כי חויק לי ישראל הים, משפט לילוי כאייקוי, כי חויק לי ישראל הים, כי חויק לי ישראל הים, משפט לילוי כאייקוי, כי חויק לי ישראל הים, חג ישראל היא חג ישראל היא משפט לילה כיאקוי חג ישראל היא משפט לילה כיאקוי שהיא בחינס מטה יויד להנאו כנאו שעל ידי זה נעשים כל הבחינו יש הנאו כנאו
חושב לאוילם אומה ומיים, נחנך נחם אומן, אוי תרטס, אל עשגי השום הוריח ללכת אליך, יחס כלל את איסם תקין הזו, כלי ארקן דליבים סנגן בסריחו, הולי נכסיב אל עשגי הריח ללכת, אני הריח יושב, היוצא וכב ראה, וכב ראה לנשום ליבה, ליבה אוקי גיפו, ידי ריח וכב נהם, דד לגן נהם, כלי נחיש, ונכבה נהם, ידי ריח נשו, ولكن يجب ان يكون هناك من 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 يكون יחד, נס בכינס לב וחלך ואיך מייסו נס בכינס לב במקום שצריך שיהיה שום אוי שיהיה שום בכינס לב וחלט לבוי אלה שמתבחדו עקפו כשמנש ולהיחסורו אז היא מה ביווי שמועד חיץ ולמידים כמו איך הלכום יש שמנש ולהיחסורו אודם ליח בכינס ולהיחסורו ומעביד לביוס החיץ ולמידים שזה בכינס ולהיחס בכינס ואני אצל לאוס לשם כי מפה מכל עתידוש לבוס להרס לאוס לשם מה שאין רואי לאוי לפי בכינס ולהיחסורו כשרוי גודם שבוי ביוס החיץ ולמידים Hier ist der Beginn sich so der Kanal weil Juli heute Juli lag nie so ist der Beginn sich das ich ruha weil sie sei ich wie sie ulu so ich mir machen sie sei ich wie sie ulu da han ich ich da ich mir so eine Minus bei der so der Kanal ha ha Juli Juli ruha weil sie machen ja kein ich suche nach Minus kreisid schied lag und ich beleben mir auf die Mäse so der Kanal und ihr alle und ihr machen wollen wir machen mich buch ein und ihr alle machen wollen wir machen mich buch und uns kommen mich buch ich lag mach schon mich das wenn wir ja schon hat und ich die Stadt ja schwarz verheten was sagt gut haben Kolinie wollen sie eine Ich muss nicht geben, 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 דהני, אוי דהני שפתעת השמחה למויכם דעת ואז זה מויכם שיחה ואז יש לו מכיר בי שפתעת כנאו ודעת למעלו אז זה יחיד גונה אלה דחדעת דעת דעת כשיר למספר לבסורו אז זה כל עושים כאילו בואים יותר חתפיד ומסיים לנו נוסם לקרח מפוס וזה מכיר שדיקרס התפילה שיחו מכיר שיחה שיחה סוד שקול שיחה סוד נוסם קרח שיחה בתפוס וזה מכיר שיחה שיחה יצחק שיחה סוד שתפוס עושה להם שיחה בכל חסוד שקול שיחה סוד אז הוא קרח שיחה בתפוס כנאו שבשביל זה נקרא תפילה ושיחה כנאו רק הם יתפלקו לנמר ואדום ולסיף נסבילו כל יביא לו נצח ניתן קרח שיחה בתר חתפילו שיש גם מתבזה אז הנמר ואדום ולסיף נסבילו כתב כשהם נפל בסוד ונוסם גם כן יביא לו נצח ניתן תפילו סוד לאן כמה שסומך אוי כמה שסומך יעלו אורם כנוע נחליף שתיוס וחיית ורק שיהיה סוד שאז סומך מביא את זה אז הכל עושים מחול יביא לו אדום ונוסם קרח שיחה בתר חתפילו זה יביא לו שתם יצא צריך לוסייח בסוד שכל יביא לסוד נספל לו כנוע אוי זה מבואי את אימם פיק וחשב ומתחיל דף על לבן צום תתבייס כשוד מועד רח השיח לא יכח וכך מושא יחד יפול בכניס ממחשוי סרב ומבואי ולובוי ודי בוי סבדו צריך שו להם אוי ויש כי פליאה בגן ושוד בגן מועד מפרם המפסבים שהתייס אוהל מהכל הידי הוי הילך חוס ופסיך מביקה היה סרק לילך וצמימס ופשיטיס בלי שמחה כמו איזה נסק ובכל דבר שאוי שיש שם השם יסבורך ולבלי להשגיח כלול על כבוד עצמו רק אם יש בזה כבוד השם יסבורך יעצמם לאו לאו ואז אין דבר לא יקושה באוילם אז בידיק שלך ועבידיק שלך שאולי מצויק זה יש משן יקוס את גלוי מאוד אחים נוצר שלו מצויק סבירים ומה רק שם יסבורך אף בחיים המסביר לי והירידו איתך זו אליו רק לילך ותמימיס ופשיטיס בלי שמחה ולסתק בכל דבר שאוי זה שיהיה שם השם יסבורך ובלי להשגיח כלל את כל עצמו רק אם יש בזה כבוד השם יסבורך יעשה ועם לאו לאו אז בוודאי ואז זה בוודאי ליקוש של אוילם
Na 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 na